זה לא היה נשמע לי הגיוני שדרך הלשון אפשר לגלות מה יש לי? עדי, אני רוצה לבקש ממך לצלם לי את הלשון. במכון הניג אנחנו מאפשרים לעבור אבחון יסודי, לקבל ייעוץ אישי מדויק ותוכנית שיקום. נורא עייפה, חלשה, נפיחות, כאבים בבטן. צרבות מאוד מאוד קשות, כאבים שהשביתו אותי. הייתי יורד עם הילד על הידיים, 3-4 בניינים לגן, ומתנשף כל הדרך הביתה. מטופלים שמגיעים אלינו בונים תוכנית טיפול שכוללת את הפורמות שלנו ויוצאים לדרך. המטופל הוא הגיבור בסיפור הזה. גם כשאני שכחתי להתקשר לא הרפו. היה לי ליווי צמוד. היום מכון הניג בראשותי הוא הבית הגדול ביותר בישראל לאנשים שסובלים מהבטן. מטופלים מחפשים גם ברפואה המשלימה מתמחה במכון מתמחה בגלל כמות המטופלים והמטפלים והשנים שהמכון עובד, התמחות שאין באף מקום אחר. כשאתה מגיע למטפל והוא מכיר טוב מה עובד בתכלס, מה מביא את התוצאה בצורה הנכונה ביותר והמהירה ביותר, זו התמחות. שינוי דרמטי, שינוי משמעותי, ואני מרגישה שפתאום אני זאת אני. והיום אני מרגישה מעולה. באמת זה עזור, זה פשוט עבד. התחלתי להרגיש את ההבדל. ואני מרגיש חזק. אנחנו לקחנו את הרפואה המשלימה, טיפול בבעיות במערכת העיכול, והפכנו את זה זמין לכל אדם. המכון העלה את המודעות לבעיות שנלוות לפעמים שלא מקשרים למערכת העיכול. ושיטת הניג באה ואומרת, הטיפול מתעסק במה שעובד. אין צרבות, אין תסמינים. שולי אבל משמעותי, זה 13 קילו פחות בלי מאמץ. הטיפול של מכון הניג הפתיע אותי מאוד. זה עושה את העבודה. מאוד כיף לעזור לאנשים ולשמוע אפילו את המילים שלהם, כמה שינית להם את החיים, כמה עזרת להם. היום בבוקר מטופלת אמרה לי, אני מגדירה את החיים לפני הטיפול במכון הניג ואת החיים אחרי מכון הניג. פשוט אומרת, איפה הייתם קודם? זה חלום שמתקשר. סליחה. מכון הניג, שלום.